אז קיבלתי עבודה מלקוח לעצב עמוד נחיתה. לפחות אנחנו מתחילים עמוד נחיתה, אני מניח שאחרי זה יהיו עוד דברים. אז אמרתי, למה לא? ניתן לכם הצצה לראות איך הדברים האלה עובדים. אז ככה נראה חתיכה מהמייל שאני קיבלתי, זה בעצם הקופי הטקסט שצריך להופיע בתוך הקמפיין שלנו, בתוך העמוד נחיתה. ואז הוא אמר לי שהוא מאוד אהב את העמוד נחיתה פה של טרייד מוביל, והוא אהב שלמת יש ארבעה פיצ'רים כאלה שהם בעצם יתרונות, אז שאנחנו נעתיק את הרעיון הזה. מגניב, אז בואו נעשה את זה עכשיו. אני אוהב לעבוד באינדיזיין, אבל גם אילוסטרטור תהיה לכם טובה, ומי שאוהב XD תהנו, מי שאוהב פיגמה ולהפוך כל דבר מעברית אז תהנו, אני לא. אז קיצר, יצרנו פה מסמך חדש, אני הולך פה לווב, בוחר פה איזושהי מידה סטנדרטית, ואני בדרך כלל עושה 1920, וגובה, אני מחליף אותו כל פעם לפי הצורך, אז נתחיל מ-1200. זה פה פריוויו, מרג'ינס, אני משחרר פה את השרשרת, בוא נאפס את הטופ ואת הבוטום, ומימין ומשמאל אני בדרך כלל עושה 360, תכף אני אסביר למה. ואני אוהב גם לעשות לי שלוש עמודות עם גאטר של 20. זה קריט, ויש לנו גריד שנראה ככה, גריד נהדר. עכשיו, אני אוהב את הגריד הזה כי יוצא שיש לנו תיבה בפנים של 1200 פיקסל. עכשיו, בוא נהפוך רגע את הצבעים פה, Shift X או לחיצה על החץ פה, תהפוך לנו את הצבעים. קח את הריבוע, נעשה קליק, נעשה 1200 על 500 לדוגמה. עושה פה אישור לפייג' ותוכלו לראות שזה בדיוק 1200. למה 1200? כי זה בדוק יעבוד על כל מסך, בין אם זה MacBook Air 13 אינץ' או לפטופים גדולים, זה יראה סביר בכולם, מידה טובה באמצע. כמובן תמיד אפשר לעבוד רספונסיבית, לפתוח הכל עד הקצה. לדוגמה העמוד זה של הטרייד מובייל הזה הוא רספונסיבי, זאת אומרת שאם אנחנו נקטין, תוכלו לראות שהדברים זזים ומשנים את הגודל שלהם, אין לי בעיה שהמתכנת יעשה את זה, אבל אני עדיין אתחיל מאיזושהי מידה טובה באמצע שיותר קל לזוז ממנה, ואחרי זה אנחנו נמשיך. אז אני כאילו עובד על קצת יותר קטן, נגיד משהו כזה, אנחנו נעשה השוואה, הנה זה פחות או יותר הפרופורציות שאני אעבוד עליה, אבל אני בדרך כלל אוהב גם להוציא את התמונה מחוץ למסגרת הזאת, ואז כשזה ייפתח אלמנטים פשוט יזוזו. קול, אז דבר ראשון שאני אוהב לעשות, לעשות קופי של כל הטקסט. זה קופי, ניקח את כלי ה-ME Type Tool, נעשה לחיצה וגרם ונדביק. עכשיו, דבר טוב נוסף לעשות זה רגע לפני זה, זה בחנות קרקטר להגדיר כבר את הפונט. עכשיו לא, לקוח שלי יש פונט, יש ספר מותג, וזה פרקטיקה של פונט ביט. אז אני יכול לבחור מראש את הפונט, יכול לבחור מראש את הגודל, את הכיוון, כל הקשקושים האלה. ועכשיו כל פעם שאני אצור פונט, הוא מלכתחילה אוטומטית יתחיל עם הסגנון הזה. זה נהדר. עכשיו, אני אוהב לעבוד זריז, ואני אוהב להשתמש בקיצורי דרך. אז יש לי פה סיכום נחמד של קיצורי דרך, ששנייה אני אציג לכם אותם. קול, אוקיי, איפה הכבאתי את הדבר הזה? אוקיי, זה. נעשה לכם פה מסך מלא, נעשה כזה. תעשו לעצמכם צילום מסך של מה שאתם רואים עכשיו. אז הקטנה מהירה של תיבת טקסט, זה רשום בשפה של Mac, אבל ב-PC פשוט תתרגמו קומנד לקונטרול ואופשן לאלט, that's it. אני דובר את שתי השפות, אז לא מה שאכפת לי. אז קומנד אופשן C, זה מגדיל ומקטין את הטקסט, ושבפנים, בעצם, את התיבה ואת הטקסט, ואם תעשו קונטרול שיפט, אז יקטין רק את הטקסט והתיבה תישאר קטנה. זה סופר נוח כי זה חוסך זמן בעצם להקטין דברים ולהשתמש במקש E. עכשיו, Alt ומקשי חצים ימינה שמאלה או Alt למעלה למטה, זה יכול לסמן ולשנות הריווח בין האותיות ובין השורות. רק חשוב לסמן את הטקסט, כי אם אתם לא מסמנים את הטקסט, אז זה משכפל מלא פעמים את אותו הדבר, שזה לא מה שאנחנו רוצים שיקרה. לסמן את הטקסט, ואז עם ה-Alt ימין למטה ולמעלה אני יכול לעשות את זה, וימינה שמאלה יכול לצופף ולעשות את זה. אוקיי, דבר נוסף שאני אוהב לעשות זה Type Show Hidden Characters, כדי שאני אראה תווים מוסתרים, כך שאני אוכל לדעת איפה יש רווח מיותר ולתקן אותו. עכשיו, איך אני תוקף את הדברים האלה? אני לא אוהב תיבה אחת גדולה, אני אוהב לחלק את הדברים האלה, אז פשוט שכפלתי את זה. בוא נסמן את הטקסט היחיד שאני רוצה להשאיר, שזה הסיפור הזה. ניתן לו פה בבולד, ונקטין את התיבה עם קומנד Ctrl-Alt-C או קומנד Option-C.
ונגדיל את זה עם קונטרול אלט ומקשה הגדול קטמי. נהדר, וזה גדל. וכל פעם שאני מנסה להגדיל להקטין משהו, יש למשל מקש E, כי לעשות זה עידנית. זה אפשר למכור, בחוק זאת אומרת, אוקיי. חושב למכור את האופנוע שלך, הרווחת, בואו קבל הצעה שלא תחל לסרב לה. אוקיי, אז את האינטרפול אני חושב שלא צריך עוד מטומטם. ובואו נעשה שבירת שורות שאני אוכל לשלוט בה. אוקיי. זה נראה סביר. עכשיו, מה שאנחנו צריכים עוד זה טופס ואת ארבעת הפיצ'רים שהלקוח שלנו רוצה. אז מה שאני עשיתי זה הכנתי מראש פה צילום מסך של הדבר הזה. אז קודם כל בוא נעשה סייב, אז אני יודע שאני רוצה לשמור פה, עושה לזה רגע קופי. סייב אז, נדביק פה. LP1, כי זה לנדינג פייג' אחד. עושה סייב. הנה הקבצים. ונביא את העמוד נחיתה החמוד הזה. אוקיי, נגדיל את הסיפור הזה, נאשר את זה פה ימינה. אוקיי, אז יש לנו טוב. עכשיו הכל קצת מפוקסל כי אנחנו באיכות תצוגה בינונית. נעשה לחצן ימני, נעשה high quality, זה יסתדר. קול. אז בוא נוריד את זה לפה עכשיו. מכיוון שאין לי עדיין את התוכן האמיתי שצריך להיות בדברים האלה, אני פשוט הולך להעתיק את מה שיש רק כדי שזה לא ירק. יש לקוחות שיותר קל פשוט לשתף איתם פעולה ולא להילחם איתם מזה שהם יביאו את התוכן, כי לפעמים זה לא קורה. טריק מהיר להחזיר את הפונט, כשזה מסומן, קחו את הפיפטה הרגילה, קליק על פונט אחר וזה דגם את אותו פונט. That's it. יופי, אז אנחנו נעשה כזה. ובואו נשכפל את זה כמה פעמים. נעשה לזה גרופ, נוודא שזה מיישר לפייג', תן לזה אישור, אמצע, נהדר, ונקטין הכל עם מקש E ולהחזיק שיפט ואלט. יפי, הסיפור הזה מוכן. עכשיו אני יודע שמעל כל אחד מאלה אני צריך אייקון, אז אני יכול פשוט ליצור עיגול כרגע עד שאנחנו נגיע למצב שאני יודע איזה אייקונים אני עומד לשים שם. אפשר כמובן ליישר הכל, פשוט לסמן את שניהם, קליק על אחד מהם, ואז אישור. קול, אוקיי, הסיפור הזה מוכן. עכשיו אנחנו צריכים לוגו, אז יש לי תיקייה מוכנה כבר עם כל החומרים של המותג הזה. נפתח את הדבר הזה באילוסטרייטור. יופי. עכשיו לפעמים אני לא בטוח מה מהגרסאות אני צריך, אני פשוט קח הכל. לרוב אני צריך את הצבעוני ואת הרגיל שהוא עם רקע לבן, אז פשוט נעשה לשניהם לכולם copy paste אחרי שאינדיזנט יצא מהשוק שלה. יופי, אז נעשה לזה גרופ, נביא את החבר הזה לפה, אחלה. עכשיו יש פה גם לקבל את הצעה וטלפון ומה שנקרא משפטית, רכישת רכב בלה בלה בלה. אז מכיוון שאין לי מושג מה צריך להיות, כי זה רק קונספט עדיין, אנחנו פשוט נרשום פה משהו. כוכבית בכפוף מבצע טקסטים ומשפטיות נוספות פה. יופי, זה חברים נקרא להגדיל ראש ולעזור ללקוח לעזור לעצמו. קול, דבר שני בוא ניצור פה איזושהי תיבה, לא יודע מה קטע של תיבה ענקית וטלפון קטן, אבל פאק את, אני לא תמיד שואל שאלות. אז מה שאני אוהב לעשות כפי שאתם רואים זה למחזר, כל פעם לשכפל את הטקסט, את התיבה של הטקסט, ואז פשוט חוסך לי את הקליקים, אני אוהב לחסוך קליקים. עושה לקבלת הצעה, אישור ימינה כזה, נתן לך בבולד, נתן לך בלבן, נביא אותו לפה, תיבה מעל כולם נזרוק את האחורה, נעשה פה טלפון, תאמינו לי אני לא זוכר את הטלפון של הלקוח שלי, בסדר. נפתור את זה אחר כך. עכשיו, אני לא סובל כשיש לי תיבה אחת ושני טקסטים בצבעים שאני אחד כאחד בעיר, לא יודע, זה נראה תמיד מוזר, אז אני אף פעם לא עושה את הדברים האלה. אין אם כן יש לקוח מציק, ואז לפעמים הרצון שלי
להתווכח קטן יותר מהרצון שלי לקבל את השלום, אז אני פשוט אומר להם, פאק את מה שבא לכם, קבלו שלכם בכל זאת. נהדר, הסיפור הזה מוכן. יופי, אז אנחנו ניקח את הילד הזה לפה, ואז אפשר לקחת את כולם, ולהקטין עם הקשאי, כי אני אוהב לשמור הכל בתוך הגריד הזה. שנעיף את זה, נחץ W, רואים, יש פה כבר התחלה. עכשיו, נקטין את הסיפור הזה. מצחיק הקטע לרציניים בלבד. אפשר להתיק את זה, אבל לא בא לי. עכשיו, מה שהם עשו פה זה כותרת בבולד, ואז יש פה סטריפ, או איך שאצלנו במכללה אומרים פלאח, שיש בתוכו את הטקסט והוא בזווית. אז יש מיליון דרכים לטפל בדבר הזה, אז שתיים מהן זה ליצור תיבה, לדוגמה, בוא נעשה טקסט לבן, וסובב את שתיהם, כן, בהחלט זה יעבוד. אפשרות נוספת, זה כאשר התיבה של הטקסט היא צבעונית וגם הטקסט עצמו הוא בצבע. ועכשיו איך אני מרחיק את הטקסט בפנים? אז קונטרול B, פתח לנו את חנונית טקסט פריים אופשנס, פה אני יכול לעשות אינסט וזה ידחוס בעצם את הטקסט פנים או ירחיק אותו מהקצוות. עושה נגיד 10 פיקסל. עכשיו מה שאני אוהב לעשות זה קונטרול על C, כשזה יתכווץ, יתכווץ גם פה שזה הכל יהיה כמה שיותר טייט, ויש 10. עכשיו לפעמים מלמעלה זה נראה שונה כי עברית תמיד יש ריווח מוזר מלמעלה. אפשר לתקן את זה על ידי כך שהולכים פה לקרקט ועושים Shift Baseline, מעלים את זה למעלה, זה אפשרות אחת. אפשרות אחרת, בקונטרול B, לשחרר פה את השרשרת ופשוט לטפל בחלק העליון בנפרד, נגיד לא לתת לו ריווח, או לתת ממש מעט ריווח. היתרון של זה על פני זה, זה שהתיבה והטקסט הם ביחד, הם לא אובייקטים נפרדים, אז כל שינוי שאני אעשה לטקסט ולתיבה, הם הכל מתעדכן ביחד, אוקיי? שזה די נחמד. ופה שני אובייקטים נפרדים, מה עדיף? לא יודע, תראו מה יותר כיף לכם, תאמצו את זה. מכיוון שאני תמיד מעביר את הקפצים האלה אחר כך לעוד מישהו, אני משאיר את זה באובייקטים נפרדים, כי לא כולם יודעים להשתמש בדבר הזה. אז אני שומר על עצמי שאני לא צריך להסביר יותר מדי פעמים. עכשיו, טריק נחמד זה איך להחליט מה לעשות בבולד ומה להדגיש יותר, זה לנסות להקריא את זה, לחשוב כאילו ואתה קריין, אז נגיד, יום המזל שלך הגיע, חושב למכור את האופנוע שלך? הרווחת, בוא וקבל הצעה שלא תוכל לסרב לה. אז אני חושב שכל הקטע הזה, נגיד, יכול להיות בבולד, כי זה כאילו, הרווחת, זה החלק שהקריין נגיד ברדיו היה צועק את זה באסרטיביות. אז יכולים לתפוס את הסיפור הזה. אני לא אוהב לשבור שורות, אז נגיד בוא וקבל הצעה שלא, ואז תוכל, זה לא זורם יפה. אבל אני חושב שבוא וקבל הצעה, בוא וקבל הצעה שהנה, זה נגיד נשאר הרבה יותר טוב. עכשיו בוא נגדיל את הסיפור הזה, נהדר. בוא נקטין את הסיפור הזה, אני יודע אם שאתם יש קיצור הדרך שהראיתי לכם בהתחלה. אני כל כך שונא לעצב בעברית, כי כל אותיות של הקוף ולמד תמיד רוצות להילחם בשורות והן לא אוהבות להתיישר יפה, ולעומת זאת כל שפה אחרת כמו אנגלית, רוסית, איטלקית, צרפתית וכו' זה תמיד מסתדר יפה כל כך, כל בלוקים, אין קופים או כף סופית או נונים, אבל זה סתם אני פורק תסכול עכשיו. טוב, צמצם את הסיפור הזה, צמצם את הסיפור הזה. יופי. ועכשיו, אני לא אוהב לזרוק סתם זווית רנדומלית ולסובב את זה, אני אוהב שיש איזשהו היגיון, אז אני ניגש פה למעלה, בוא נעשה 5, לא, צד השני, בוא נעשה מינוס 5, פצצה. טיפ קטן לגבי טקסטים, כשאתם מסובבים אותם, אז יש משמעות לזווית. אם הזווית עולה כלפי מעלה, זה בעצם מסר חיובי. אם הזווית עולה כלפי מטה, זה בעצם מסר שלילי. עכשיו, זה יוצר שלילי בקטע של רעיל, השלילי זה יכול להיות נגיד, ירידת מחירים או מבצע חסר תקדים, אז דוגמה, אוקיי, כי הטקסט שלנו הוא פונה כלפי מטה, ואם אנחנו נסובב את זה וכתוב ירידת מחירים זה נראה קצת דפוק, או נגיד הזדמנות פז, אז נראה כמו מסר חיובי, אוקיי? דברים קטנים ותת הכרתיים סבלימינליים, אבל כדאי להכיר אותם, די חשוב. אוקיי, אני דווקא די סבבה עם כל הסיפור הזה. יופי. מה שנשאר לנו לעשות זה להביא עכשיו טופס. עכשיו, הטופס שלהם עם פינות עגולות והוא די חמוד, טופס שלי לא יהיה עם פינות עגולות והוא לא יהיה חמוד. כי
לא יודע, ככה החלטתי. עכשיו אני יכול לשכפל את זה עם חצי שחור לצמצם פה, רק כדי לגנוב מפה רעיונות. עכשיו, אנחנו לא צריכים עיר מגורים, יכול להיות שאנחנו נצטרך סניף, אני לא יודע, לא התקינו אותי על הסיפור הזה, כי יש כמה סניפים, אבל אנחנו בינתיים נעשה משהו פשוט. כדי לעשות את הקו הזה מתחת, גם פה אפשר לעשות את זה עם התיבה של הטקסט, ואפשר לעשות את זה עם קו. אז אפשרות אחת, יש לכם את הטקסט ויש לכם קו, וזה שני אובייקטים נפרדים, וכל אחד שמח בחלקו. אפשרות נוספת, תגדילו את התיבה של השם, קשו לכם את פרגרף, יש לכם למטה פה את הדבר הזה. אחד מאלה זה הבורדר, אני תמיד שוכח מי אחרי למה. הנה, זה הבורדר. עושה רגע W, כשתוכלו לראות מה זה עושה. רואים? עושה כברת מחדן מכל הצדדים. עכשיו כדי לערוך את הסיפור הזה, תחזיקו Alt Option, קליק על הדבר הזה, ואז נפתח לכם חנוית פרגרף בורדר and שיידינג. עכשיו הנה הבורדר שלנו. מה שאנחנו נעשה פה, נשחרר פה את השרשרת. קודם כל בוא נתחיל מ-0. נשחרר את השרשרת בבוטום, אני אתן לו 1. אפילו יותר מזה. קול. ועכשיו אנחנו יכולים לתת לדבר הזה בפריביו, כשתוכלו את הצוגה מקדימה. יופי. מה זה שונה? זה קו הוא חלק מהתיבה. זה אומר שאם אני מקטין את התיבה או מגדיל את התיבה, הקו הוא דינמי איתה. ואם אני יכול, לדוגמה, להוסיף עוד אותיות, אז כן. פשוט סופר גמיש כזה. עוד פעם, זה עניין של נוחות. מה שיותר נחמד לכם, אתם אוהבים להשתמש בזה, שתמשו, בא לכם לעשות זה עם קו וטקסט, שתמשו בזה. הקטע הוא שאם אני אעשה Enter, אז הקו לא נשאר מתחת לכל שורה. אוקיי? זאת אומרת, אני עדיין צריך לעשות תיבות נפרדות לכל משפט. אני לא חושב שזה ביג דיל, וצריך גם להיזהר לו לעשות Ctrl-C, כי זה יתכווץ, אז גם צריך לשים לב לזה. אז זה יהיה טלפון. בחיית, בוא נפסיק להיות אנאלפביטים מוזרים. למה לרשום מילה אמריקאית, מילה באנגלית, אימייל, שיש מילה בעברית, נקראת דואר אלקטרוני, אז תכתבו דואל, אימייל, די, זה כל המתכנתים האלה שמדברים לי איתי באנגלז, המילה כותבים לי בעברית מילים באנגלית, וחרפן אותי. בוא נעשה, כן, אני רוצה למכור, הנה, מיקרו-קופי, אוכל לחייב את הלקוח על עוד. וניצור פה תיבה קטנה, נעשה אותה באדום, נזרוק אותה מאחורה ונוודא שהטקסט בבולד, דווקא בא לי בולד, נעשה אותו בלבן, מרכז את הסיפור הזה, ככה יפה. אחלה. מכיוון שאני לא יודע אם יהיה חומר פרסומי או לא יהיה חומר פרסומי, אנחנו נגיד שיהיה, כי יותר קל לעשות ואחרי זה לבטל. תשתדלו לא לרדת פחות מגודל של 16, זה גם ככה גודל קטן. עכשיו אנחנו רוצים תיבה, אז אנחנו פשוט ניצור פה תיבה חמודה, נעשה אותך 20, בוא נעשה לך פינות עגולות. פינות עגולות אפשר לעשות קליק על הריבוע הצהוב הזה ולגרור את הפינות, או אם אתם מצלנים כמוני, אלט קליק על הכפתור פה, ואז פשוט לעשות פה עיגול פינות ולהחליט כמה זה מעגל את הפינות. אז אני חושב ש... כן. אחד פיקסל, מינימליסטי כזה. עכשיו צריכים V קטן, יש מלא דרכים לעשות V, אני פשוט אוהב לקפוץ לאילוסטרטור, לעשות פה V משלי. אז עם הפנטול, אפשר להחזיק שיפט ואפשר לצייר פה V. לבטל לו את הקו מתאר, את המילואים, לתת לו קו מתאר. זהו, יש לי V. אפשר לעשות את זה גם פה, אני סתם אוהב יותר את אילוסטרטור, כשזה מגיע לשטויות האלה. אוקיי, אני אעשה אותך נגיד 15 פיקסל והוא לא רוצה להתכווץ, נתכווץ אותו פה באחוזים. כשדברים לא עובדים לכם עם מספרים, שתלכו פה לאחוזים, אחוזים תמיד עובדים. למה? לא יודע, אבל אנחנו למדנו לקבל את השונה, ואני יודע איך להתמודד איתו. כמו שאני מתמודד עם לקוחות. אני כן אוהב את הכחול שיש פה, אז בואו ניצור תיבה, נגנוב את הכחול הזה. אם הוא לא דוגם לכם את הצבע, מניאק לפעמים, תחזיקו אלט. אז לא, באיזשהו שלב זה יעבוד. נשמור את הכחול הזה, די חמוד. ואם זה יוצא מדולל, ללחוץ פעמיים על הכחול, ובוא נעשה צ'קמרק לבן. פצצה. לא רב גם ככה למתכנתים, יש ספריות משלהם של כל הדברים האלה, אז אני לא צריך לעבוד קשה. טוב, יש לנו פה למעלה שיר ופרטים.
נבטל פה את הרזן, נבטל פה את זה, נעשה אותך גודל 40. פצצה, וניצור פה תיבה. נעשה אותך לבנה עם כף שחור, נזרוק מאחורה. עכשיו ככה, זה גרופ. נתפוס את כל אלה, נעשה להם גרופ. שני אלה יהיו בגרופ, ונמרכז את כל הסיפור הזה פה ככה יפה. בעיה עם פרקטיקה זה לפעמים כשעושים זום אאוט אז זה נראה שבור. אין לי שליטה על הדבר הזה, זה אחד הדברים החרפניים. לדוגמה אינו הוכחה, בוא נעשה פרינט סקרין, נתפוס לפוטושופ, נדביק, נעשה זום אאוט, נעשה פרינט סקרין, נדביק, ונעשה מסכה על הדבר הזה. Why the fuck, כשאני עושה זום אאוט אני אשבר את פה הנון, וכשאני עושה קצת זום אין זה נראה טוב, אני לא יודע. זה פאק של הפונט של פונט ביטים, לפעמים. וכל הזין שאני צריך להתמודד עם הפונט הזה, עם המותג הזה. כן, אם אי פעם תעשו מיתוג לחברה, תבדקו איך הפונט עובד בכל רזולוציה, ותחסכו לגרפיקאים שיבואו אחריכם את הכאב ראש הזה. קול, אז אפשר להצמיד את הסיפור הזה פה למעלה, אפשר להצמיד את הסיפור הזה פה למעלה, אפשר לעשות גרופ לכל החלק הזה, נהדר. יש לנו פה כבר התחלה עם השראה מהדבר הזה. עכשיו, אני אוהב לחלק את השכבות שלי בצורה כזאת. נוסיף שכבה חדשה, נזרוק אותה מתחת, נקרא לה רקע. בשכבה העליונה נקרא לה גרפיקה, או תוכן, או טקסטים, או חתול, מה שעושה לכם נחמד. ואז אנחנו ניקח עיגול. עושה את העיגול שלנו אפור. עכשיו איך אני עושה עיגול? מקש אל, גורר, מוסיף אלט וגורר. ואז זה גורר אותו לשני הצדדים וזה נחמד מאוד. נעבור לפה, נגדיל. יופי. עכשיו, אני בעצם קצת מעתיק מהדבר הזה, כי זה די נחמד. אולי הלקוח שלי יוצא משהו אחר, אז נזרום איתו. איך לצמצם את כל הדף שלנו? קחו את ה-Page Tool, תחזיקו Alt Option ותגררו וזה מצמצם אותו. או פשוט לסמן את ה-Page Tool, פה תשנו את הנקודת יחס לנקודה העליונה ותשנו פה את הגובה. נגיד אני אעשה 900. די בטוח שאנחנו נקבל עוד משפטיות של הגבלים וכל מיני כאלה, אבל נראה. אז נגדיל את הסיפור הזה לפה. פצצה, יש לנו פה כבר בסיס. מה שנשאר עכשיו זה להביא איזושהי תמונת רקע. עכשיו אם אני ארצה סבוש כזה בדומה למה שיש פה, צריך שני עיגולים, עכשיו פשוט נשכפל. בואו נעשה נגיד את העליון בגוון שונה מאוד, כדי שיהיה לנו ממש ברור שהוא שונה. נהדר. אז נגיד נעשה את התחתון שחור. רואים? עכשיו מה שיפה כשכל אחד בנפרד, אני יכול להזיז אותם, או לסובב נגיד אחד מהם, ואז אני יכול לעשות עיגול שהוא לא סימטרי, והדינמיות הזאת עושה עניין, זה בעצם שומר על העיצוב מעניין. כן, סימטריה זה יפה, אבל לפעמים זה נחמד לשבור את התבנית, כי פשוט דברים נראים קצת יותר נחמד ככה. קול, מה שנשאר עכשיו זה הגשת לשאטרסטוק, כי זה אתר שיש לי במנוי. אם אתם צריכים ממני המלצה למה לעשות מנויים, אז באמת, חבל שהפאקרים האלה לא מממנים אותי, אבל אינווטו אלמנטס הוא הכי משתלם שיש. אני אוהב את שניהם, כי מה לעשות, אני צריך שיהיה לי מספיק מרווח לכל דבר. אז אני חושב פה מוטורבייק. ויש לנו מלא מוטורבייקס. קול. אני לא בטוח על איזה אופנוע התחשק לו ללכת היום, אם זה אופנוע שהוא כביש, או כביש שטח, או אופנוע ספורט, או whatever. אז אנחנו פשוט ננסה, נזרוק את זה עליו, ואחרי זה נראה איך הוא יקיף. אוקיי, עכשיו מה שאני בדרך כלל משתדל לבחור זו תמונה שיש כמה שיותר חללים ריקים, כי אז אני לא אצטרך להשלים בפוטושופ, במידה ואני ארצה. וזהו, פשוט נזרוק את זה בפנים. אז שנייה, אני אבחר פה איזושהי תמונה שנראית לי מגניב, ורק סימם אחרי זה ניתן ללקוח שלי לבחור תמונות משלו. אוקיי. וברור שדווקא כשאני צריך את הדאונלוד שלי, הדאונלוד שלי החליט לזוז למקום אחר במחשב. אוקיי, נעשה בייק בי-ג'י אחד, שזה אומר בייק בקראונד אחד. קח את הסיפור, נזרוק את הילד הזה לתוך הסגול. יופי, הוא נכנס, ושנגדיל אותו עם שיפט ואלט. נרכז את הסיפור הזה, נביא את זה לפה. ואז אני מגלה שהטופס מסתיר לי את הילד. אוקיי, נעשה לסיפור הזה היפוך מראה.
נהדר. ויום המזל שלך גם לא יושב לי טוב. הנה, זה נגיד מהמקרים האלה שבהם אין לי ברירה, אלא אני צריך להשלים פה קצת הרקע. נגיד אני עושה את האופנוען שלי פה, במקום הזה, שזה נהדר, ואז אני יכול לשבור אולי את השורה של היום המזל שלך. או אם אנחנו נחליט שזה רספונסיבי לגמרי, אז פשוט לזרוק את כל הסיפור הזה כאן, ואז פתרתי את הכל. אבל צריך לוודא שהם באמת מתכננים לעשות את זה רספונסיבי. זה גרופ לטופס, גרופ לזה, גרופ להכל, מרכז את הסיפור הזה. אז כמו שאתם רואים כאן, התמונה יושבת נהדר, אבל חסר לי עוד שטח באזור הזה, אז צריך לעשות לה קצת פוטושופ, שמה שאני תמיד נמנע מלעשות. שכפל את התמונה, קונטרול T, לחצן ימני, פליפ הוריזונטל, נייס. קש C, שזה קליק קרופ, ונפתח פה את כל הסיפור הזה. זה Enter. מקש M, זה הרקטנגל מרקיטול, לסמן את כל השטח הזה, תוודאו שאתם על השכבה הרלוונטית, לחצן ימני, content aware fill, פתח חלון, תנו לו לחשוב, סביר. אגיד לו שיעשה על duplicated layer, זה אוקיי, וקונטרול D. זה הם באגים של פוטושופ חדשים, שזה נהדר בעיניי. אני אקרא לזה בייק BG1 קובץ פוטושופ, נסגור. נפתח שוב. באג נעלם. למה? לא יודע, אני חווה את כל הבאגים של התוכנות האלה. אוקיי, בואו ניקח את הפאץ', נעיף שיט שלא מעניין אותנו. אני לא צריך שזה יהיה מושלם כי זה יהיה כל כך בקצה של התמונה שם שאף אחד לא הולך להתעסק עם זה. פלוס אפשר להוסיף על זה תשתושים, אז הנה עוד דוגמה. Convert to Smart Object, Filter, Blur Gallery, נלך ל-Path Blur. קול, נשים דבר כזה, נתפוס את הנקודה הזאת כאן. את הידית הזאת, שים אותך על 0. זה לא תשתש כלום. יופי, מושלם. תן לזה באוקיי. שיש לנו מסכה פה של הסמארט פילטר, אני אקח מברשת רכה, גדולה, שחורה, ופשוט נעיף את האפקט הזה מאיפה שאני לא מעוניין בו, מברשת שלי קצת שקופה. תאמת, אהבתי את זה פה. מגניב, אז אנחנו נשאיר רק פוקוס פה על האופנוע, זה מושלם, זה סייב. נסגור את הסיפור הזה, נחזור לפה. קח את הקובץ PSD, נזרוק אותו פנימה. זה עשה היפוך כי מלכתחילה עשיתי היפוך. מרכז, נגדיל את זה, ככה יפה, נגדיל את זה לפה. אוקיי, נייס. הרבה יותר נחמד לו בחיים. קול. ידוע שהולכים להציק לי על זה שלא שמתי פה אייקונים, למרות שאף אחד לא אמר לי איזה סוג של אייקונים, ואנחנו ננסה. אז קודם כל סייב, ששום דבר לא הולך לאיבוד. ופה עשיתי שגיאת כתיב. אוקיי, הזדמנות, עד 24 שעות העברת בעלות, מחירה קלה. אוקיי, כל האתגר הוא שאני צריך סט אייקונים שכולם ידברו על אותו הדבר, את אותה שפה, אותו סגנון, כאילו לא אייקון שהוא קו ולא אייקון שהוא כתם, אלא כולם יראו אותו דבר. לפחות נוכל לגנוב מפה קצת השראה. אז בואו נצמצם את הסיפור הזה. ונצמצם את הסיפור הזה, נגדיל. אוקיי, אז יש לנו פה ארנק, סוג של שעון עם שקל בפנים, יד שמחזיקה מכונית ויד שמחזיקה מגן. אוקיי, קול, אז יש לנו רעיונות פחות או יותר. נלך לפה, נעשה חיפוש, אז ככה. בוא נעשה Finance Icons, נעשה Image Type Vector. עכשיו השפה העיצובית של הלקוח הזה, של המותג הזה, זה בעיקר אייקונים שלמים ולא אייקונים בקו, אז אני לא יכול לקחת את האייקון של הקו, פשוט זה לא מתאים. אז ניקח את הדבר הזה, ונפתח את הדבר הזה באילוסטרטור. אוקיי, דבר ראשון, נעשה לזה ungroup, נעיף שיט מיותר. אוקיי, המסר שלנו הזדמנות למחיר הטוב ביותר. אז אני בדרך כלל נמנע מלשים שקים של כסף, כי זה יותר מדי obvious. אז זה שחור. אוקיי. יד שמחזיקה מטבע זה נחמד, ארנק זה סביר, דולרים, זה אפשר לקחת לביטחון. אוקיי, סביר, ננסה לזה קופי, פייסט, נגרור את זה איתנו לפה. אוקיי, אז נעשה את כל העיגולים האלה, נעשה אותם רגע 10%, כי יש נוכל למרכז.
זה מסומן, קליק על שיפט על זה, קליק נוסף, מרכוז, מרכוז, יופי. קח את המגן, שים אותך פה, קליק וקליק, זה יתיישר פצצה, נעיף את העיגול, נעיף את העיגול, יופי. סייב. עכשיו, בוא נעשה פה בייק אייקון. לא טוב. בוא נעשה מוטור בייק אייקון. הרבה יותר טוב. נפתח את הסיפור הזה, ופנועים האלה היו מסובכים בתור אייקונים קטנים, אני רוצה לפנוע שבאמת כמה שיותר ברור, כמה שיותר מינימליסטי. קשה לי לבחור משהו מפה, הם כולם סופר מסובכים. אוקיי, אחד הזה נראה חמוד. גנוב אותו. אני אומר, בוא ניקח את היד, עושה לזה אנגרוב, קח את היד, שיר אותו באותו גודל, נקטין את האופנוע, שים אותו פה, נשקיף אותו קצת, שהוא כאילו יושב פה יפה, חמוד. עושה את זה באדום, עושה את זה באדום, עושה את זה באדום, מרכז את הסיפור הזה לעיגול, נעיף את העיגול. סייב. אוקיי, אנחנו צריכים שעון שמדבר על 24 שעות. אז בואו נראה. יש פה משהו שאומר 24 שעות. יש כזה, שעיף את הדולר, לכתוב 24. לבחור פונט מהמותג. לוודא שזה בשחור, שאמיר אותו לצורה. נגדיל את הסיפור הזה, נשים אותך פה, נעשה הכל בשחור. גרופ קופי, פייסט. נהדר. זה באדום, ונדביק בתוך השטות הזאת. נעיף את העיגול. אחלה, יש לנו פה התחלה של משהו. מכאן אני יכול לפחות להעביר את זה ולקבל הערות, אבל יש איזשהו ויז'ן, יש איזשהו בסיס. כן. החלטתי ילד טוב ולבדוק מה הטלפון של העסק, כדי ש... נחסוך לעצמי הערות. אני אשאיר את זה קטן כי יש סיכוי שיתפספו לפה מעבר לזה מילים. טוב, יופי. אז כל הסיפור הזה נחמד, אפשר לעשות לזה גרופ, לזה גרופ, לזה גרופ, ולכת פה, align to margin, ולעשות פה אישור, כדי שזה יתמרכז כזה יפה. נחזיר אז חזרה לפייג'. יופי, מכאן אני יכול לשמור JPEG או PDF או מה שאני צריך כעביר את זה לקוח, אז Ctrl-E, אנחנו בוחרים PDF Interactive, סייב. אני תמיד הולך לקומפרשן, מעלה את זה ל-96 ואיכות מקסימום. למה 96-372? כי לפעמים אנשים פותחים במסכים ברזולוציה גבוהה ואז הכל מפוקסל להם כי הם עושים זום. אז חוסך לי עוד פעם כאבי ראש. כל המטרה שלי בחיים זה לחסוך כאבי ראש. עכשיו ככה, אני חושב שיש לי עמודים, לא, אין עמודים נוספים, יופי. אז השמירה שלנו תהיה קלה, אז פשוט מוודא פה את האיכות, עושה View PDF after exporting, תן לו באקספורט, והוא יפתח את ה-PDF הצצה האחרונה, מוודא שהכל נראה תקין, לא פספסתי טקסטים, ואז אפשר לשלוח לקוח. זו הייתה הצצה קטנה, בתהליך עבודה שלי מאוד פשוט, מאוד זורם, מקווה שנהניתם, מקווה שקיבלתם רעיונות. ספרו לי מה למדתם, תשאירו תגובה, פרגנו בלייק, תשתפו עם העולם, תשלחו אהבה, peace and love.